הוא יודע. במילים הקדושים מהקוראן, אני פונה ליישובים ומקבל עליי להתנהג לפי הכללים הקדושים הללו. ומטרתנו היא להביא שקט ביניכם, בתנאי שגם אתם תתנהגו בשלום ותצילו את חייכם ואת רכושכם ואת ילדיכם. אין בכוונתנו להתחיל במלחמה, רק במקרה של התנגדות שתהיה לבטלה ולא תימשך זמן רב. חוץ במקרה שתנסו להרוס את המתקנים והמזון של ידיכם. הננו פונים לכל היישובים, לכל התושבים, להניח את הנשק בשקט, להניח דגל לבן, למסור את כל התחמושת, מוקשים וכל כלי המלחמה, לאסוף את הכל במקום מאוחד ובלי להשמיד אותו. נא להוציא לפועל את כל הפקודות האלה במשך שעה מיום קבלת כרוז זה. אחרי שעה כל מי שלא ישמע לפקודות ייחשב כמתנפל ויוכיח שברצונו להילחם. אמר אלוהים, כאשר יתקיפו אותך תענה בהתקפה